בשמה של דוקטור אורלי לובין, ראש החוג לספרות, ובשמי אני, המנחה ויושבת ראש המושב הראשון, רציתי גם כן להוסיף ברכה כללית וברכה פרטית. הברכה הכללית למבצע שיתוף הפעולה בין האוניברסיטה העברית ואוניברסיטת תל אביב, לכונן יום עיון דו-קמפוסי, עליה גולדברג כיאה וחנאה. לא זכינו שלאה גולדברג תימנה עם הפרופסורים של אוניברסיטת תל אביב, שהרי ההיסטוריה מדברת בעד עצמה, אבל היינו נותנים לה מסלול ישיר לפרופסור מן המניין בן רגע, וללא המלצות כלשהן. נכון, אהרון? היית מצביע בעד זה. אז בכל אופן, שם שפרס ישראל תיקן לה רק מאוחר מדי, אולי. כך גם אנחנו נתקן, ואף פעם לא מאוחר מדי. ובכנס שמגשר על המרחק שבין תל אביב וירושלים, היום בתל אביב ומחר בירושלים, בכנס שיש בו גם מולטימדיה, אנחנו גם נדבר, לו היה לי, איך אומרים, If I had it my way, היינו גם שרים, אבל נראה וידאו, נראה עבודות אומנות, יחנך מרכז על שמה בקמפוס הר הצופים, יינתן פרס, תהיה הצגה של עבודתו של יאיר קדר, כמדומני, אם אני לא טועה. כן, בקיצור, אנחנו באמת שרויים בתוך חגיגה. זה בהיבט הכללי. בהיבט הפרטי, ולפני שנעבור אל המושב הראשון, ואני אינני חוקרת שירתה של לאה גולדברג, ואני נדרשת לשירתה של לאה גולדברג, בעיקר כשרה לי ומר לי, ואני מחפשת למי עוד היה רב אמר. איך אומרים? ותמיד אני מתרשמת, כי היא משוררת שהטקסטים שלה שגורים בפי, ואיך אומרים, הדפים מהוהים היטב, כך שגם אם הדברים יפים בכלל לאישיותו של משורר, בשבילי זוהי לאה גולדברג, יותר מרחל, יותר מאחרות, בה מתרכזים הרבה דברים שאני רואה אותם כביטוי של הוויה קונפליקטואלית, רבת ממדים, רבת רבדים, רבת שכבות. אני רואה סדרת מתחים וקיום קונפליקטואלי בתוך בין הכתבים של קלאסיקה ואו שמרנות מול מודרניות ואו חדשנות, מול המחשבה והחוויה של הזהות כאוניברסלית והזהות האוניברסלית למול הזהות הפרטיקולרית, האינדיבידואלית, יוצאת הדופן. חשיבה על לאומיות ועל המשמעות שלה לטוב ולרע ועל הומניזם והמשמעות שלו וההידרדרות שלו לכאן ולכאן. מחשבות ועמדות של התנשאות ופטרונות בלתי נסבלים כמעט, שמה זה עושים לי טוב לפעמים, מול צניעות, בושה, מבוכה וביזיון אישי. רגעים של התעלות נפש בשירה מול ייאוש ואותו ביזוי עצמי ותחושות של כישלון וחידלון. זעם מול קבלת הדין וחמלה. שאיפה לבלוט מול שאיפה להיתמע, להימחק, להיכנע. והכי אהוב עליי, חותמת הרשימה, הקונפליקט הזה שכל כך לא זר לי ונראה לי שקולה בו הוא הכי אותנטי בעברית, שפתנו האהובה. המתח שבין הגרנדורה העצמית והתחושה של אני מעל כולם, ובין מחיקה עצמית, ביטול עצמי ותחושה של חוסר ערך. וואלה, בוא נצא לדרך. איך אומרים? וואלה לא היה בעברית. אני מתכבדת לפתוח עם כך את המושב הראשון. סדר הדברים יהיה כך, פרופסור עוזי שביט יפתח בהרצאה מעט ארוכה יותר, הוא קיבל לכך אישור יוצא דופן ואיש לא יקבל עוד אישור כזה, והוא ידבר כ-35 דקות ואחר כך טיפול הגיליוטינה עוזי. אחר כך דוקטור חמוטל צמיר, סליחה דוקטור ענת וייסמן ורחל בק, ידברו כל אחת לפי הנורמה ולפי החוק 25 דקות. לפני הרצאתה של רחל בק ולאחר שאציג אותה, אנחנו נוריד מסך למצגת ולכן הפרזידיום ירד מן הבימה. אני מזמינה לכאן את פרופסור עוזי שביט, את דוקטור ענת וייסמן ואת רחל בק. סליחה, דוקטור רחל בק, אני טעיתי כבר פעם שלישית. רחל או רייצ'ל? רחל או רייצ'ל, איך לקרוא? אז תחליטי. רייצ'ל, דוקטור רייצ'ל, בבקשה. כמובן לא נקיים דיון אחרי כל הרצאה, אבל אם הכל יתקתק כמו שאומרים, וקיצרנו קצת בברכות העתירות, אז נוכל לקיים דיון בסוף המושב. ובכן, פרופסור עוזי שביט, מאוניברסיטת תל אביב כמובן,
עומד בראש מרכז קיפ לחקר הספרות והתרבות העברית באוניברסיטת תל אביב, והוא גם מנכ"ל, עורך ראשי של הוצאת הקיבוץ המאוחד ספריית הפועלים, כתב הרבה, חיבר ספרים הרבה, כמו שאומרים, חיבר מבוא מפורט, בין השאר, למבחר שירי לאה גולדברג, שראה אור בהוצאת ידיעות אחרונות בשנת 2008. עוזי ידבר איתנו היום על הנושא, בלילה ההוא לא חרזתי דבר בין חרוז ומשקל, לחרוז לבן וחרוזה חופשית, בשירת לאה גולדברג. עוזי, בבקשה. לא, את יכולה לשיר. לא, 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 לא מפריע. לא, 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 זה בסדר. עוזי, השעון דופק. אנו יודעים שהריתמוס, ויהיה אפילו החופשי ביותר, הוא חלק בלתי נפרד של השיר. כתבה לאה גולדברג באמצע שנות ה-50 בספרונה חמישה פרקים ביסודות השירה, שראה אור ב-1957. בלי קצב ברור ומוגדר, או בלי מנגינה פנימית הקובעת את ערך השורה השירית בתוך הזמן, אין שיר. אבל שירה בלי חרוז לא זו בלבד שהייתה קיימת וקיימת עד היום, אלא אפילו קודמת ברוב הספרויות לשירה המתחרזת. עד כאן לאה גולדברג. ובכן, ואכן, גם בשירתה, מראשיתה ולכל אורך הדרך, ניתן למצוא שירים בלי חרוז, ואף הריתמוס החופשי מופיע בשירתה מפעם לפעם, בתחילה בתדירות נמוכה ובשנים המאוחרות בתדירות גבוהה יותר. אנו נוטים לזהות את הנוסח הדומיננטי של שיריה עם הנוסח הפרוזודי האירופי המסורתי, נוסח המבוסס לרוב על משקל סדיר, חריזה סדירה ומבנה סטרופי סדיר. ובכל זאת ניתן להצביע לפחות על שלוש תקופות שונות בשירתה מבחינת הפואטיקה הפרוזודית הדומיננטית. אחד, 1930-1939, תקופת טבעות עשן ושיבולת ירוקת העין. שתיים, 1940-1955, תקופת מביתי הישן על הפריחה וברק בבוקר. והתקופה השלישית, 1956-1969, תקופת מילים אחרונות עם הלילה הזה ושארית החיים. כשאנו מתבוננים בספר השירים הראשון, טבעות עשן, אנו מבחינים בנקל כי מרבית השירים הם שקולים, מחורזים וסטרופיים. השירים הם לרוב קצרים, והתבנית הדומיננטית בספר היא זו של השיר המורכב משלושה בתים מרובעים, שקולים ומחורזים. מתוך 70 השירים שהספר כולל, 45 הם בתבנית זו. קשה לקבוע בוודאות ובפסקנות ממי הושפעה במיוחד לאה גולדברג בשלב פורמטיבי זה, אך דומה ששאבה את השראתה בראש וראשונה משלושה מקורות השפעה מרכזיים. אחד, מהנוסח הסגנוני הפרוזודי הגרמני של סטפן גיאורגה, ובאופן מיוחד מהפופולרי והמתנגן שבספריו, שחזר ונדפס שוב ושוב, דסיאר דרזלה, מ-1897, שכמחצית משיריו בנויים בתבנית זו. שניים, מהנוסח הסגנוני הפרוזודי הרוסי של אלכסנדר בלוק, המשורר האהוב ביותר על לאה גולדברג הצעירה, שתבנית זו רווחת בספריו המוקדמים מהשנים 1900-1902, ומהנוסח הסגנון הפרוזודי של אחמד טובה, שתבנית זו בולטת בשירתה המוקדמת, זו שיראתה אור בין השנים 1912-1922. והמקור השלישי כמובן, מהנוסח הסגנוני והפרוזודי העברי, בראש וראשונה של רחל, זו שסיגלה לעברית את הנוסח השירי של אחמטובה, וששלושת ספרי שיריה, ספיח, מנגד ונבו, ראו אור בשנים 1927, 30 ו-32, וללא ספק הגיעו לידי לאה גולדברג. ומהנוסח הסגנוני והפרוזודי של שלונסקי, בספריו מהשנים משנות ה-30,
באלה הימים ואבני בו, המשורר שסיגל לעברית ישראלית את הנוסח הסימבוליסטי הרוסי של בלוק, ובכלל זה את החרוז המודרניסטי האסוננסי ואת משקל הרשת האנפסטית. מה קיבלה לאה גולדברג משטפן גיאורגה בנוסף לנוסח הדומיננטי של השיר הסטרופי הקצר והמתנגן? מבחינה טכנית, את ההקפדה היתרה על המשקל, החרוז והריתמוס. ומבחינה תמטית, את תפיסת האומנות לשם אומנות שנשארה נאמנה לה לכל אורך הדרך, ואת תפיסת המשורר ככהן הגדול של האומנות. על היחס העמוק שלה לגיאורגה ועל החוב שחווה כלפיו, ניתן ללמוד מהערה כועסת על השימוש המסלף שעשו הנאצים ביצירתו, שהיא מביאה במאמר הידוע, הידוע שלה משנת 1938 על האומץ לחולין. מה קיבלה לאה גולדברג מאלכסנדר בלוק, המשורר שאת שיריו תרגמה לעברית כבר בגיל 15? בראש ובראשונה קרוב לוודאי את תחושת הזמן המודרני, את הפתח לעולם השירה הסימבוליסטית ואת הניגון החדש. מאנה אחמטובה ספגה לאה גולדברג אל נכון את בהירות הלשון והריתמוס, את בהירות הדימוי וכמובן את הקול הנשי, את הדיבור הנשי. מרחל ושלונסקי למדה לאה גולדברג קודם כל איך כותבים שירה מודרנית בעברית, ובעברית ישראלית, לא בעברית האשכנזית. מרחל יכלה גם ללמוד איך כותבים שירה נשית עברית, בעברית ישראלית, ומשלונסקי איך כותבים שירה סימבוליסטית בעברית ישראלית, ואיך חורזים בעברית בחרוז מודרניסטי אסוננסי. על קרבתה לשלונסקי ועל חובה לו היא כותבת בגלוי בספר, בשיר ללא כותרת, לשקוע ולשוט בחרוזים האלה, בהקדשה שבראשו, וכך היא כותבת בהקדשה, לאברהם שלונסקי למקרא ספרו אבני בוהו. בשיר זה גם ניתן לפגוש בחרוזים המודרניסטיים האסוננסיים בנוסח שלונסקי, למשל, ערים חורז עם עברי, ערב חורז עם בוערת, חושך חורז עם לכבוש את, ערב עם חיוורת, ידיים עם עדיין, סוף עם כוסות, אהובי עם כוכבים. אלה חרוזים שלונסקאים מובהקים. כאמור, כמעט כל השירים בספר הם שקולים, מחורזים וסטרופים. מכלל 70 שירי הספר, רק 4 הם בלתי מחורזים, ורק אחד בלבד כתוב בריתמוס חופשי. ספר השירים השני של לאה גולדברג, שיבולת ירוקת העין, שראה אור כ4 שנים לאחר הספר הראשון, באוקטובר 1939, ממשיך פחות או יותר מבחינה פרוזודית את הספר הקודם. גם בספר זה התבנית השלטת היא תבנית השיר הקצר, השקול והסטרופי. מתוך 90 השירים שבספר, קרוב ל-50 בנויים משני בתים בלבד, לרוב מרובעים, וכ-30 משלושה בתים לרוב מרובעים. אלא שלקראת סיום הספר מסתמן לפתע שינוי פרוזודי שאיננו אמנם בולט מאוד לעין ולאוזן, משום ששני השירים האחרונים החותמים את הספר שקולים ומחורזים כמו מרבית שירי הספר. 7 השירים שקודמים לשני שירים אלה, הבאים לאחר מחרוזת השירים הפואמטית לילה וימים אחרונים, כולם חופשיים, דהיינו הם אינם שקולים באופן רצוף והם נטולי חרוז לחלוטין. במקום המשקל הסדיר והחרוז הסדיר יש גורמים מארגנים וריתמיים חלופיים, ובראש ובראשונה חזרה על צירופי מילים או שורות חוזרות במקומות אסטרטגיים. נתבונן לדוגמה בשיר הראשון בסדרה זו של 7 שירים, אחרונים בשדה. זה שיר קצר, אני יכול לקרוא אותו. על סביבותיו חזר הרוח והירגע, גולשים הדמדומים עלי ספיח. צעדינו יחפים ושקטים, כי אנו אחרונים בשדה. ראינו את השמש כבאה, חרקו בריחים בשערי שמיים. שכב השדה וערוותו תמה,
כתלי עיזים אשר נשכח מעדר, הלכה המענית מערבה. הנה ניחוח הקציר גאה מאוד, הטל עמוק, צעדינו נזירים, כי אנו אחרונים בשדה. השיר מאורגן היטב, הוא נחלק לשלוש סטרופות זהות מבחינת מספר השורות, אך שונות מבחינת אורך השורות. שתי השורות הראשונות בכל סטרופה, ואני מקווה שיכולתם לשמוע את זה בקריאה שלי, שתי השורות הראשונות בכל סטרופה שקולות במשקל ימבי מדויק. על סביבותיו חזר הרוח והירגע, גולשים הדמדומים עלי ספיח, סדיר לגמרי. ככה שתי השורות הראשונות בבית השני, ככה שתי השורות הראשונות בבית השלישי. אבל שלוש השורות האחרות בכל סטרופה לעומת זאת הן חופשיות. ניכר דמיון רב בין המחצית השנייה של הסטרופה הראשונה למחצית השנייה של הסטרופה השלישית. צעדינו יחפים ושקטים, כי אנו אחרונים בשדה. אין כאן משקל. הוא עובר בין המשקל הנפסטי למשקל ימבי, וכך גם בשורות המקבילות. ובבית האמצעי יש דבר מעניין. אני אקרא אותו עוד פעם. שכב השדה וערוותו תמה, כתלי עיזים אשר נשכח מעדר, הלכה המענית מערבה. לא יודע אם יכולתם להרגיש בקריאה שלי, השורה הראשונה והשלישית שקראתי הן חופשיות, השורה האמצעית היא שורה ימבית שקולה. האפקט הדרמטי, נחזור, אם נחזור לקרוא את השיר עוד פעם, אני לא, מחוסר זמן לא אקרא עוד פעם, אם נקרא אותו בשלמות, נרגיש האפקט הדרמטי השלם של השיר נשען בבירור על הרובד הריתמי. הסיום הזה, הסיום הברור, הלא ימבי, הוא שנותן את המשקל לכל השיר. אכן ניתן היה אולי להתייחס למקבץ קטן זה של שבעה שירים חופשיים סמוך לסופו של ספר הכולל למעלה מ-80 שירים שקולים ומחורזים כתופעה שולית, אלמלא ממצא מעניין אחר הנותן לו תמיכה בלתי צפויה, והמצביע על כך שהיה זה חלק ממהלך גדול יותר שנקטע כנראה בראשיתו. וכוונתי לפואמה האוטוביוגרפית היחידה כנראה של לאה גולדברג בכל שנות יצירתה, פואמה שכתבה במחצית השנייה של שנות ה-30 בתקופת מביתי הישן, ואשר משום מה לא נכללה בספר. אתם יכולים למצוא את הפואמה הזאת היום בכתבים. פואמה זו, אביב אחד, נוצרה כנראה בחודשים אפריל-מאי 1937, כפי שניתן ללמוד מיומנה של לאה גולדברג מיום 15 למאי 1937, היא כותבת שם, העתקתי את הפואמה אביב אחד. הפואמה טובה מאוד, אבל עוד לא זה. מתי יהיה זה? הפואמה נתפסה בשבועון טורים, בכסלב תרצ"ט, דהיינו בדצמבר 1938, וכאמור לא כונסה לשיבולת ירוקת העין, שראה אור הופיע כ-19 חודשים מאוחר יותר. זוהי לא רק הפואמה העלילתית היחידה בכל יצירתה של לאה גולדברג, זוהי גם היצירה האוטוביוגרפית האישית ביותר והחשופה ביותר שכתבה לאה גולדברג בכל שנותיה, ואולי משום כך גם לא כינסה אותה לספר. הפואמה מתחלקת לשבעה פרקים, והיא כוללת בסך הכל 224 שורות. נקודת המוצא של הפואמה, הכתובה כולה בגוף ראשון יחיד, ערב במרפסת בבית קפה תל אביבי, לאחר יום חמסין, בו יושבת הדוברת עם גבר אהוב ומתנקר, ערב שמסתיים ב-11:30 בלילה עם הסתלקותו של הגבר. הפרק הראשון מסתיים בשורות וקמת, ובשמינית של צל חיוך רמזת לי 11:30. אנחנו לא יודעים כמובן מי הדמות הריאלית שעומדת מאחרי זה, אני יכול להגיד שניתן לשער שזה היה הצייר אריה נבון, שלאה גולדברג הייתה איתו בשיתוף פעולה רב באותם השנים. סצנה זו של אהבה נכזבת מזכירה לדוברת סצנת ערב קודמת של אהבה נכזבת באותה נערה בת 16 על אדמת אירופה. ובהערה מוסגרת, היות והשיר נכתב ב-1937,
מסתבר שבין שתי סצנות האהבה הנכזבת מפרידות כ-10 שנים, שכן לאה גולדברג נודעה ב-1911 והייתה בת 16 ב-1927, 10 שנים לפני שהיא כותבת את היצירה הזאת. סצנת ערב זו מתרחשת ביחידות מול הים, רוויה דמיונות אירוטיים, כשהדוברת מדמה את העננה האדומה בשמי השקיעה לנערה המתבוססת בדמי בתוליה שנגזלו ממנה על ידי המאהב רוח הים. אני אקרא את הדימוי הזה, המעניין. גם כן, הוא יחיד בשירת לאה גולדברג, אני חושב. התבוססה בדמיה עננה בקצה מערב, ובסוגריים, אויה לרוח הים שגזל את בתולי השמיים. הדוברת מתפללת לאל שיזכה אותה באהבת אהובה הארצי מכאן, ושיאפשר לה לתנות אהבה עם ארץ ישראל הרחוקה מכאן. ואני מצטט, ובשרי הכופר ביקש בפשטות מתרפקת, ריבונו של עולם, תן לי מחר שכולו שמש, ותן לי אותו שיואבני, ותן לי במרחקי מרחקים ארץ, זוות אורות וים, למשש את בשרה החם באצבעות אלו, להניח תינוק מפרקס לרגלי הגלעד. והוא לא שמעני, ואני אז בת 16, ובפי תאמר ניצני של ראשית הבגרות. הפואמה נעה לכל אורכה הלוך ושוב בין שני זמנים אלו ושתי סצנות אלו, כשלכך מתלווים פרקים שעניינם הרהורי תגובה ופרק סיום אפיפני של התגלות, של הערה מאוחרת. מבנה דרמטי זה בא לידי ביטוי ברור גם ברובד הפרוזודי. בעוד פרק א' של הפואמה, פרק הפתיחה, בו מתוארת הסצנה בבית הקפה והכולל 35 שורות, כתוב כולו בבלנק ורס, דהיינו במשקל ים במלתי מחורד, כשרוב השורות הן פנטמטריות, כמו במחזה שקספירי טיפוסי, הרי פרק ב' של הפואמה, ובו המעבר לסצנת הבדידות של בת ה-16, המתבגרת, המאוהבת, כתוב כולו בריתמוס שונה לחלוטין חופשי. אני קורא לכם פתיחת הפרק השני. אך בלילה ההוא לא חרזתי דבר. היה קר, מאוד קר. ריבון העולם, או ממלא מקומו, תלה בכחול חנוני, בבואת ירח פגום, להפנט את שני מחוגי השעון, ולשלוח את זמני אל אותם הימים, אל ההם שאתה לא זכרת. ומעניין, באורח אירוני, נפתח פרק זה באחד החרוזים הבודדים שבפואמה, לא חרזתי דבר אם היה קר מאוד קר. למילה חרוז, כמונח ספרותי יש כידוע משמעות כפולה. חרוז במשמעות של ריים וחרוז במשמעות של ורס, של שיר שקול. כשהדוברת אומרת לא חרזתי דבר, היא רומדת לשתי המשמעויות. לא כתבתי חרוזים בסופי השורות ולא כתבתי שורות שקולות. ולכן כל הפרק השני של הפואמה לא רק שאינו מחורז כמו הראשון, אלא גם לא שקול, בניגוד לראשון. בנוסח פרוזודי זה, חופשי, לא שקול ולא מחורז, כתובים גם פרקים ג' וה' שבהם משווה הדוברת בין שתי הסצנות הללו של העבר הרחוק והעבר הקרוב, ומתייחסת עליהן ומגיבה עליהן. ואילו בפרק ו' שבו חוזרת הדוברת לסצנת בית הקפה התל אביבי, היא גם חוזרת באופן מלא לבלנק ורס, לפנטמטר הימבי הבסיסי הבלתי מחורז, דהיינו לשיר השקול המסורתי כשהיא כותבת, אז קמתי והתחלתי לגשש על השולחן, מצאתי גפורים, סיגריות, ישבתי ואישנתי. כך לאורך 29 שורות הנחתמות בשורות הימביות הפנטמטריות המדויקות, המשדרות השלמה, כשכל רגל בנויה ממילה דו-עברתית קצרה, ולפיכך כל הערמות של הסכם הממומשות בפועל במונוטוניות משמימה. וזה נגמר ככה, וזה הכל, וכך היה תמיד, וכך יהיה מחר ומחרתיים. אבל הפואמה לא נגמרת בפרק ו' אלא בפרק ז'.
פרק המהווה תפנית ברורה חדה, הן מבחינה דרמטית והן מבחינה פרוזודית. פרק זה הוא פרק של גילוי, של הזדהרות, של הבנה חדשה. אני מצטט. ככה הוא נפתח הפרק. ופתאום כך הזדהר בי. שמה זה הוא אותו האביב בו קמות לתחייה אימהות וכל מילה של חולין קוראת בשער שבתות. וגילוי זה מחייב, כפי שמסתבר, גם ריתמוס אחר, דינמי יותר, חופשי, כפי שבא לידי ביטוי בשורות שציטטתי הפותחות פרק זה. אלא שמיד בהמשך חוזר הריתמוס היאמבי, ומתאחד עם הריתמוס החופשי של הפריצה, של ההערה, ואני מצטט, שמה אותה שיחה וגם אותו הרחוב וריח הפריחה המאוחרת היו כטוב מתפילתי על אפיקי בגרות. שמה חשכו עיניי מראות ולא ידעתי, כי באותו לגלוג של צל חיוך נתת לי את רוב עולמותיך, וגם לוחשתי כי נשמתי לרוויה את ריח גבולותיו של ים. הסיום האפיפני של הפואמה מערב ומלכד את הריתמוס הסדיר היאמבי עם הריתמוס החופשי המשוחרר לשלמות אחת מפתיעה. ככה היא נגמרת. ואת ניחוח האדמה הזאת, הגדלה, העולה, הצומחת, שמה היה עוד תולל בלהות אביב אחד. לפריצה פרוזודית נועזת זו של לאה גולדברג לעבר הריתמוס החופשי בפואמה אוטוביוגרפית חשופה זו, שבה הדוברת אינה מסתתרת מאחורי שום פרסונה בדויה ואינה לובשת מסכה, וכן בקבוצת השירים החופשיים שבסוף שיבולת ירוקת העין לא היה המשך פרוזודי ישיר. שבועות ספורים לפני שהספר שיבולת ירוקת העין רואה אור, פרצה מלחמת העולם השנייה של לאה גולדברג כה חששה מפניה, כפי שמתגלה ביומנה מיום 10 ביולי 1937, ואני מצטט. אבל זה שעל האופק מלחמה עולמית, זה אומר יותר מכל. אם תבוא, אין ערך לשום דבר יותר, בהחלט. ובהמשך היא אומרת, אני שוקלת שאם תפרוץ מלחמה אני אתאבד. וכשבריטניה וצרפת מגיבות על פלישת גרמניה לפולין בהכרזת מלחמה על גרמניה, ב-3 בדצמבר 1939, מגיבה על כך לאה גולדברג אחרי 11 יום ביומנה, וכך היא כותבת. אני כותבת בימי המלחמה שעל אף כל ההוכחות המוסריות לטובתה, כלומר להכרזה של בריטניה וצרפת המלחמה על גרמניה, אין לי אליה אלא יחס של פחד על הרס חיי שלי ועל הרס התרבות בכל העולם. בניצחון הצדק על ידי המלחמה הצודקת ביותר אינני מאמינה. תגובתה הפואטית של לאה גולדברג כמשוררת הייתה היאחזות במסורת הגדולה של ההומניזם והרנסנס, דבר שבא לידי ביטוי מיידי בחזרה לתבניות השיר הייחודיות ההדוקות שפיתחו שני המשוררים הגדולים של הרנסנס האיטלקי. הטרצרימה, זו ששימשה את דנטה לכל אורך הקומדיה האלוהית, והסונטה, זו שהייתה תבנית השיר המרכזית של פטרארקה בספר השירים הגדול שלו, הקנצוניירה, ושהפכו במהרה לצורות השיר הקלאסיות של מרבית הספרויות האירופאיות. קרוב לוודאי שלאה גולדברג נחשפה לראשונה לצורות שיר אלו דרך השירה הרוסית והשירה הגרמנית, ובראש וראשונה דרך שני המשוררים הגרמניים המודרניים שהיו קרובים לליבה במיוחד, הוגו פון הופמנסטל בתרצינות שלו וריינה מריה רילקה בסונטות המקוריות והמתורגמות שלו. בשלהי 1940 נדפס בקובץ 6 פרקי שירה בעריכתו של אברהם שלונסקי, מחזור הטרצינות הידוע של לאה גולדברג על הפריחה, שאף העניק לימים לספר השירים הידוע של לאה גולדברג את שמו. מחזור זה המוקדש לאברהם בן יצחק נכתב קרוב לוודאי בעקבות מחזור הטרצינות הקטן הידוע של הופמנסטל, טרצינן איבר פרגנגלישקייט, טרצינות על החלוף, או בתרגום מילולי יותר, טרצינות על הקיקיוניות.
והרי מחזור הסונטות של לאה גולדברג נפתח בטרצינו ובשורה שיש בהן אלוזיה ברורה לכותרת מחזור הטרצינות הזה של הופמנסטל ולטרצט הראשון שלו. איך לאה גולדברג מתחילה את מחזור הטרצינות? פריחת הקיקיון אשר הייתה בן ליל. המחזור הזה שקול כולו בפנטמטר ימבי, כמו המחזור של הופמנסטל, ואף תמזית החריזה והתבנית אסטרופית דומות. ומעניין, בדומה לסיום הפואמה אביב אחד, במעבר חד מליל בלהות, מייאוש לתחייה, לריח פריחה מאוחרת לאביב, כך גם סיום מחזור הטרצינות על הפריחה עומד בסימן מעבר חד מליל שחור וייאוש לתקווה, ללבלוב מחודש לאביב. וככה היא כותבת בטרצין האחרונה המסיימת. כוכב נטוש אחד בשחור פרוע וכל הים גלים גויים ייאוש. מדבר שחור מול משברים ורוח. האפלות הגיחו גוש אל גוש וליל שחקים ייגע בליל המים ורק כוכב אחד, כוכב נטוש, ניצן ירוק ורח של השמיים, ניצוץ לבלוב, כרוז של חלומות, אולי מעל הגובה באפסיים, הנץ הנץ אביב העולמות. כשנה וחצי מאוחר יותר, באפריל 1942, מפרסמת לאה גולדברג במחזור סונטות ראשון, העץ בקובץ ניסן, קדמו לו שתי סונטות בספר השירים הראשון. ובעקבותיו באים מחזורי הסונטות שירי אהבה מספר עתיק וסונטות קצוצות. דומה שהפנייה אל צורת הסונט, שבפנייה אל צורת הסונט שאבה לאה גולדברג את עיקר השראתה מרילקה, במיוחד מספר שיריו הידוע שירים חדשים, הכולל כ-35 סונטות בתבניות סטרופיות שונות ומגוונות. וההוכחה האבסולוטית לכך, בלשונו של דוב סדן, שספר זה של רילקה כולל גם 4 סונטות קצוצות שמספר שורותיהן 13 בלבד, כדוגמת הסונטות הקצוצות או סונטות האהבה של לאה גולדברג. ואפילו הסונטה הראשונה בספר, אופפר, קורבן, משתייכת למודל הזה של סונטה בת 13 שורות בלבד. אין ספק, הדומיננטיות של מחזורי הסונטות ומחזור הטרצינות היא שהטביעה על הספר על הפריחה את חותם הקלאסיות וההרמוניות. הדבקות במודל הקלאסי וההסתמכות על האלמנטים המסורתיים של תרבות ההומניזם היו בבחינת תגובת נגד של לאה גולדברג לכאוס של המלחמה, לחששה מפני הרס התרבות. אלא שגם בעל הפריחה, שכמעט כל שיריו שקולים ומחורזים, לא ויתרה לאה גולדברג על האופציה של הריתמוס החופשי. כך למשל, בשירים זיכרון ראשית דברים, ביום זה, קינת אודיסאוס ומעבר לארץ החיים, כולם מהשנים 45-46, כלומר גמר המלחמה, הבאים במקובד בספר בזה אחר זה, ובאופן בולט במיוחד בשיר הגדול ויוצא הדופן, בין 85 השורות הנועל את הספר, בערי ירושלים, שיר שבו מדמה דוברת את עצמה לאבן המוטלת בין הרכסים של ערי ירושלים מצד אחד, ולציפור עליזה מאוהבת הנושאת את כל השמיים הכחולים על כנפיה מצד שני. אני גומר. שיר זה, השיר האחרון שהזכרתי אותו עכשיו, כן, בערי ירושלים, כתוב כולו בריתמוס חופשי, כמעט ללא חריזה, תוך ויתור מוחלט על אמצעים מארגנים ריתמיים פורמליים, משקל, חרוז, סטרופה, ועם זאת הוא נושם כולו רוח גדולה שראשיתה רזיגנציה, אני מוטלת כאבן בין הרכסים הללו, וסופה תנופה פרומטאית ואמונה עזה אם כטרגית בכוחה של השירה, ואני מצטט. איך תוכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים על כנפיים רפות מעל השממה? הם גדולים וכחולים, מוטלים על כנפיה, הם עומדים בכוח מזמורה. אהבתי הפצועה האילמת, אחת תוכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים. עד כאן על הפריחה, וההמשך הן מוכר פחות או יותר.
הספר ברק בבוקר, עם מחזור הסנטות, אהבתה של תרזה דימון במוקדו, הוא כידוע סיאו של המהלך הפואטי והפרוזודי הקלאסי בשירת לאה גולדברג. מכאן ואילך נפרדת כמעט לאה גולדברג מהסונט, שתפס מקום כה חשוב ומרכזי בחטיבה התיכונה של יצירתה, ושיריה הופכים להיות חופשיים יותר, פתוחים יותר, זורמים יותר. החל ממילים אחרונות במוקדם ובמאוחר וקלה בעם הלילה הזה, ספר השירים האחרון של לאה גולדברג שרה אור בחייה. בקבצים אלו יש לשיר החופשי ולריתמוס החופשי משקל שווה ערך לשיר המסורתי ולריתמוס הסדיר, וגולדברג עושה לא פעם שימוש אפקטיבי ואפילו וירטואוזי במגוון האפשרויות השיריות והפרוזודיות העומד לרשותה. דוגמת מופת לכך, ובה אסיים, היא המחזור הקצר הסתכלות בדבורה, אשר המעברים הדרמטיים בו מפרק לפרק מומחשים באמצעות המעבר מסגנון שירי מטונימי לסגנון שירי מטאפורי, ומריתמוס חופשי לריתמוס מסורתי, וכך מציגים באופן מדויק ואפקטיבי את החוויה הבסיסית של דיוקן המשורר כאיש זקן, את המרחק הטרגי שבין עבר להווה, ואת הפער העמוק שבין דימוי לאמת, הן בסיטואציה השירית הקונקרטית של מחזור זה, והן בהתבוננות הפנורמית במכלול שירתה של לאה גולדברג מראשיתה ועד סופה. תודה.